כל פעם שאני מת, מחליפים לדמות שהרגה אותי, מתחילים. יש פה חתול כזה, קיט, נברח, ניקח פה כמה קוביות כאלה. ואגב, מה שרציתי לספר לכם, שאני עומד להעלות עכשיו סרטון במשך 30 ימים ברצף, ואם נגיע ל-300 עוקבים ב-30 ימים האלה, אני עומד לעשות לייב 24 שעות, אז תירשמו לערוץ, תפרגנו בלייק ותפעילו את הפעמון. אוקיי, ובינתיים, בואו נראה, אני בינתיים לא מוצא פה שחקנים, נשארנו 6, יש פה אחד שהרגתי אותו, אני עולה אחד, הרגתי גם אותו. בינתיים אנחנו במצב טוב, אנחנו עם 5, לא נראה לי שמישהו יכול להרוג אותי. היי חברים, הרגו אותי. אוקיי חברים, אז התחלנו את המשחק השני פה. ניקח כאן איזה תיבה כזאת שתעזור לנו. בואו נשיג ככה כוח שנקרב, או נתקרב יותר מדי, אני אוכל להגן על עצמי. היה. אוקיי, הרגתי פה בינתיים את קולט. כל מה שאתם צריכים לעשות זה ב-30 ימים הבאים שאני מעלה כל יום סרטון חוץ משישי ושבת, אז תירשמו לערוץ ובואו נגיע ל-300 אבים. אני עושה לייב 24 שעות, שאת לייב מטורף, עומד להיות אחד המגניבים, אז שימו לייק ותכנסו לסרטונים הבאים שאני עומד לעשות. אוקיי, בינתיים אני כאן צריך לקפוץ על מישהו. בוא נראה, נראה לי שאני קופץ על ביירון, ההוא מי שיורה עליי עכשיו. לא, אבל לא הורגים אותו גם ככה. וואו, אני גאון. אוקיי, הרגתי אותו. בוא נחגוג עליו. אבל כרגע אני פורצתי אותו, הרגתי. והוא נשאר, הוא היחיד שנשאר. אני יכול לנצח אותו? לא! לא נורא, הפסדנו לביירון, אז נעביר לביירון. ולרוץ ותפרגנו בלייק. אתם לא מבינים כמה זה עוזר לי. אני עכשיו עומד להשקיע כל יום לצלם, לערוך סרטון ולהעלות אותו ולחשוב עליו. כבר 4 דברים. אז כמו שאתם רואים, יש לי פה אתגר לידי, אני לא יודע כמה זה חכם לפרוץ אותו, אבל ביירון אצלי רמה מאוד חלשה, הוא מוריד ממש קצת, ואני צריך להיות מדויק. לא כמו עכשיו, מבינים? צריך להיות ממש מדויק. אוקיי. נראה לי שהרגתי אותו. כן, הרגתי אותו. כל הכבוד לי. נמשיך נראה לי שהוא הורג אותי. אומייגאד. תקשיבו, פגיעה אחת שלו ואני מת. אוקיי, אני פגעתי את זה. כל הכבוד לי. יאללה. בוא נגיע אליו. עושה לי מעגלים. צ'ט. יולו. אוקיי. הוא פה נראה לי. הנה הוא. אני לא אתן לו לברוח. אני לא חושב שאני אתן לו לברוח. אוקיי. הוא עם 9. פגיעה אחת שלו ואני מת. כל דמות במשחק, פעם אחת שהם פוגעים בי ואני הלך עליי. אפשר להגיד. הנה הוא. אני נגדו, משחק אחרון. אני לא נותן לו לתת. יאללה. אוי ואבוי. ברי הרג אותי. אבל מה שכן, יש לנו פה כוכב, חברים. אז בואו נפתח את הכוכב נדיר. שיט, חברים. אוי, אדיר. אמא מלא. אהבתי שכבר אין שום דבר. אוקיי, יש לי. אמן, שמע ישראל. אוף, אדיר. טוב, לא נורא. יאללה, בואו נעבור. יאללה. אוקיי, התחלנו את המשחק. יש לנו פה 2 תיבות, ומה שאני אוהב שאם פוגעים בי זה ממלא לי את החיים וגם ממלא לי את הגאדג'ט. אז יש פה עוד תיבה שאני אלך אליה. אבל יש פה את פרנק, אני צריך להיזהר ממנו. למרות שהוא יכול להביא לי אחלה חיים. תביא לי חיים. הנה פרנק, אני חושב שהוא יכול עליי, נראה לכם. אוקיי. פרנק פה עליי.
אופי. אוי ואבוי. אם היא קופצת עליי, זו, אני מת. זה מפחיד מאוד. הבעיה שאני לא אוהב שזה יורה. זה יורה כאילו כמו ברלי. ואני לא אוהב את ברלי. כי קשה לשחק איתו. תהיה גבר קפוץ עליי. קפוץ עליי. סמאללה עליכום. אני רציתי לעשות את הגאדג'ט ואז זה יסתובב, אבל כעת קיבלנו זרוג 2. מי שהרג אותי זה באז. אני אעבור אליו. מי שהרג אותי כאן, אחרי זה אני עומד לשחק איתו בכדורגל, אז יאללה. אוקיי. התחלנו את המשחק. בואו ניקח לנו פה כמה כאלה. כמה כוחות שיהיה לנו. צריך להשיג עליו אולטי. כל עוד הוא כאן, אני משיג עליו אולטי. תשאר איתי חיים שלי. בוא תשאר איתי גם אתה. כולם להישאר. זה מסיבה למסיבה. אוי שיט. צ'יט. לא מאמין, קיט הרגה אותי. אז אני עומד עכשיו לשחק עם קיט במוד אחר, זה המשחק האחרון שלנו להיום, אז אני עומד לשחק עכשיו בכדורגל. עם קיט, זה יהיה המשחק האחרון להיום. עד שכחו נמלא כל יום סרטון. עכשיו, אני אשמח שתפרגנו בלייק, תפעילו את הפעמון ותירשמו לערוץ, וברגע שנהיה ל-300 עוקבים ב-30 ימים הבאים, אז אני עומד לעשות לייב 24 שעות אם אתם רוצים. אם אתם רוצים בקיצור לראות אותי עושה לייב 24 שעות, יאללה. אבל קיט הוא לא כל כך מתאים למוד הזה, אז אני צריך בעיקר לפרוץ. בואו נעשה משהו כזה. שיט. נעשה משהו כזה. שיט, הרגו אותי. אמא, יש אני גאון. כאילו לא אני, החבר שלנו. אבל לא מגד, איזה מטורף. אני חייבתי שזה יהיה עליו. אוקיי, מלא. פרצו אותנו. ג'י. וואו, תקשיבו. סחבתי אותם הרגע. שיט, איזה גרועים. איזה גרוע! איזה גרוע, צ'ט. איזה מטורף. אוקיי. אבל הבעיה שמקפקפים אותנו. הם מקפקפים אותנו. כמו כפקפים אותנו. אוקיי, אני עליו כרגע. שיט, הרגתי אותו. אבל כנראה שישימו לנו גול. גם לא. אומייגאד, מה קורה במשחק הזה? מה יש למשחק הזה היום? כמה פעמים הם יכולים עוד להחטיא? לא הבנתי. לא! זה לא קפץ לי עליו אבל. למה זה קפץ עליו? 1-0 להם, לא מאמין. חייבים לחזור לעצמנו. זה פשוט בושה. אוקיי. לא מאמין, חברים, לא מאמין. אוקיי, הכל טוב. יאללה, אנחנו יכולים לנצח. רק צריך אוקיי, חברים. יאללה. לא, אנחנו נפסיד כאן כנראה. אנחנו כנראה נפסיד פה. זה הסרטון שלנו היום, מקווה שנהנתם. אל תשכחו, אני עושה סרטון בכל יום במשך 30 ימים, תפרגנו בלייק, תפעילו את הפעמון. אם נגיע ל-300 עוקבים ב-30 ימים הקרובים, אני עומד לעשות לייב 24 שעות. תודה רבה צ'אט, אוהב אתכם.